מה ענייני? טוב, תקשיבי, אני סוף סוף מתראיינת אצלכם. איזה כיף. ברור. מה זה הבנתי? אני רואה שאתם הדבר הכי חזק בשוק. בואו, ואתם כלום זמן נמצאים פה, והיום אני דואגת להתעדכן דרך ישראל בידור, שזה מדהים בעיניי. מה, איזו ידיעה כזה אחרונה שקראת אצלנו? על זה שאומר נודלמן וליאור דואק נפרדו, זה אחד. בשתיים גם קראתי ידיעה של תקווה, יש לחבר, אין לחבר, לא דור, כן, זה מה. כל הזמן מתעדכן דרגיכם, בואי. אנשים מתעניינים בחיי הזוגיות שלי, כאילו מה מטורף. פה לידך בצילומים, דיברתי איתה על זה? לא, לא דיברתי איתה על זה, אני לא אוהבת לחטט בחיים של אף אחד. וזה אף פעם לא נעים לדבר על פרידה. מה שקרה קרה, דברים קורים. זוגות עוברים משברים, או מתקדמים מעלה, או להפך, כל אחד בהחלטות שלו. וזה נורא נורא טרי, נורא נורא בשל, אנחנו ככה בבירורים עם עצמנו, אבל הכל טוב, מה שצריך לקרות קורה. עברה פרידה עכשיו? עברה פרידה עכשיו, כן, לב קצת שבור, אז גם זה משפיע. משפיע על הטיפוח? תראי, הרגשות שלנו רואים על האור ובוודאי על העיניים, בכי משפיע על העיניים שלנו. אבל אני בטוחה שהיא מהר מאוד תחזור, ובגדול, יפהפייה וחזקה. אנחנו עדיין בסאגה הזאת, והסאגה הזאת עוד רלוונטית. כן. טוב, דיברת על תקווה. אני חייבת לשאול אותך מה את חושבת עליה. א', אני מתה עליה. אני זוכרת שהיא זכתה, אז צרחתי בבית בצורה מטורפת. ואנחנו די חברות טובות. היא חמודה והיא מקסימה. אני מחלת להצלחה גדולה בתוך התעשייה הזאת. יצא לך לדבר על עומר, אחת עם השנייה? נראה לך, אני, תראי, מה זה מעניין? מי היה, מי איך היה, מי... סבב, אז אני קוראת את זה, זה העבודה שלכם, זה הפרנסה שלכם, תתפרנסו בזה בכבוד, אבל אותי זה ממש לא מעניין. אותי מעניין האדם שנמצא מולי, אנדצי, את כל השאר לא מעניין. אני חושבת שהדבר הכי חשוב מהכל זה שבאמת התמקדו בי ולא לא בזוגיות שמתאימה לאנשים או לא מתאימה לאנשים, וכל הדיבורים והלחשושים האלה זה פחות מעניין אותי. אני רוצה להתמקד בי, בעצמי, באנוכי. בדיוק רציתי לשאול אותה אם יש לה חבר, כי יש לי שידוך בשבילה. וואלה, מי זה? לא הבנים שלי, הם קצת קטנים עליה. בן של חברה שלי, אני לא אגלה לך מי, אבל הוא ממש ממש שווה. וואלה, מי זאת החברה? אני ישר זה לוקחתי למקומות כמו שרה נתניהו. אני לא מגלה, אני לא מגלה. לא, לא שרה. חתיך? מה נראה לך שאני אכיר לעומר מישהו לא חתיך? מה, כאילו כזה לא נולדים עומר נודלמן? אני לא, כפי שאתם פרסמתם בעבר, תודה רבה לכם ישראל בידור, אני שרופה עליכם ברמות, תמונות שלי מהילדותי. כן, ככה נראיתי, זאת אני. ועם הזמן את ככה הופכת להיות אישה לאט לאט. מתחילה בבוקר עם חצי כוס מים ולימון ושותה את זה, ואז את הלימון אני שמה על הפנים. זה ויטמינים שאני לוקחת כל היום, כדורים, וגם מורחת על הפנים ויטמינים טהורים. בתור ילדה היית טומבוי? הייתי טומבוי. היה לי שיער מקורזל, הייתי לא מסודרת, בחיים לא עשיתי גבות, בחיים לא סידרתי, בחיים לא שמתי קרם פנים או קרם עיניים, וכל הדברים האלה נחשפתי להם ממש בשנות ה-20 שלי. עשיתי בעבר שפתיים, כולם יודעים את זה. זה משהו שהיה ככה אישי שהפריע לי כל אחת, וכל אחת והבעיות והסריטות שלה, וכל אחת תעשה מה שטוב לה, ושהיא תרגיש הכי טוב עם עצמה, זה הכי חשוב. יואו, איזה בושות, אני כל הזמן רואה ישראל בידור. אני לא יודעת, אני פשוט אוהבת את איך שזה נראה. אני ככה מתעניינת, מתעדכנת, ככה אני יודעת על מה הילדים שלי מדברים. איכשהו זה חמוד כזה, ואני כל הזמן רואה ישראל בידור.